לכאן, אבל בינתיים אנחנו עם האייטם הזה. זוג רופאים מישראל היו בטיול זוגי באיסלנד כשראו אדם טובע באגם קפוא, לא היססו, ירדו מהרכב, קפצו למים, חילצו אותו, הצילו את חייו, ואז התברר להם שמדובר בדרוזי, אזרח סורי, שכן. הבוקר שניהם איתנו. בוקר טוב עופר ופביאנה בנימינוב. בוקר טוב. אז ספרו לנו, טיול באיסלנד כן, אז נסענו לנופש לאיסלנד לחופשה של קרוב לשבועיים, וכמה שעות אחרי שנחתנו היינו בדרך לשמורת טבע שהיא במרחק של משהו כמו שעה מרקיאביק, אזור של שדות גיאותרמיים פעילים, ולמקום שנקרא קריסוביק, נוסעים בכביש ונוסעים לאורך אגם גדול שעומק המים שם הוא משהו כמו 90 מטר, המים הם מאוד כחולים, שממה, אין אף אחד, זה היה בסביבות 7:30 בערב, ואז אנחנו שומעים מישהי צורחת צרחות אימים ורצה לכיוון הכביש. האגם היה מרוחק משהו כמו 250-300 מטר מאיתנו, ומכאן התגלגל כל הסיפור. התלבטנו אם לעצור או לא, כי חשבנו שאולי מדובר באיזשהו תרמית או איזשהו סכם, ואז עצרנו, ואשתי קפצה מהאוטו ורצה אל הבחורה, והיא תמשיך לספר. כן, מה היא אמרה לך, פביאנה? כשהגעתי אליה היא דיברה אנגלית, הבנתי שהיא זרה, היא מבטא ערבי, אז היא הסבירה לי קצת באנגלית מה קורה, וראינו את הבחור בתוך המים טובע, ובנוסף היו עוד 2 אנשים במים, אז רצתי איתה לשפת האגם. בדיעבד הסתבר שזה האמא והאח של הבחור הטובע עמדו במים וצעקו אליו, והוא בפירוש היה בתהליך של תביעה. מדי פעם הראש שלו נעלם מתחת למים, הוא נפנף בידיים בצורה לא בקיצור, פביאנה, צריכה להחליט אם את נכנסת או נשארת מנגד, ואת מחליטה להיכנס. אגם קפוא באיסלנד, כמה? 3-4 מעלות המים מן הסתם? כן. כן, משהו כזה. ראיתי שאין מי שיעזור, ואני ככל הנראה הבן אדם הנכון במקום הנכון, כי גם אני רופאה וגם אני שחיינית, וגם שחיינית במים פתוחים, ואני יודעת להוציא אנשים מהמים. אז פשוט התפשטתי, נשארתי עם תחתונים וגופייה, וכן, קפצתי למים. כבר אחרי 2 דקות גם אני בעצמי התחלתי לקפוא, המים היו מאוד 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 קרים. התחלתי בשחיית חתירה ועברתי לחזק, כי פשוט לא יכולתי להכניס את הראש למים מרוב קור. והגעתי אליו, הוא היה מאוד מבולבל, הוא היה קשה מאוד לתקשר איתו, גם אמרתי כמה מילים בערבית כדי שהוא ירגע, ואז הוא נרגע, ואז פשוט לא יכולתי לסחוב אותו בסחיבת פצוע ימית, מה שנקרא, ופשוט דחפתי אותו לקראת החוף ושחיתי, דחפתי ושחיתי. בן כמה הוא היה? ואז שהגעתי למים הוא נראה לי באמצע סוף שנות ה-20 שלו, תחילת 30. כשהגעתם לחוף אני מניח שהוא כבר כחול לגמרי, הוא בטח בהיפותרמיה, ואת גם בדרך לשם. נכון, והגעתי כבר לחוף, למקום שאפשר לעמוד, ועופר עצר עוד מכונית בדרך, וזוג נורווגים בדיעבד הסתבר, ועופר והבחור הנורווגי משו אותו מהמים הרדודים. הוא היה באמת על סף, לא יודעת אם מוות, אבל די קרוב, מבולבל, לא מגיב. ואם מישהו פעם היה בשלג והיה לו נורא קר וחווה אחר כך את החזרה של זרימת הדם, הוא יודע שזה מאוד כואב. ואז הבחור התחיל להתעורר ופשוט התחיל בצעקות מאוד מאוד קשות מהכאבים. עופר, באיזה שלב אתם מבינים שזה שכנים, דרוזים, מסוריה, מכל האנשים בעולם אותם הצלתם באיסלנד? כן, אז אחר כך באמת פביאנה אמרה להם שהיא רופאה ושאנחנו מישראל, אז האמא ככה העיפה איזשהו מבט פליאה כזה ומופתע, ואז היא אמרה לנו אנחנו סורים, והוסיפה אנחנו דרוזים מסוריה, וזה באמת היה כזה איזשהו
משהו מוזר, הזוי, כאילו, שנקלענו לאיזשהו מקום, כאילו, כל הסיפור פשוט היה מאוד מיוחד. ואיך הם הגיבו? אני הצלחתי לתקשר איתם בערבית, יש לי מה שנקרא ערבית רפואית כזאת, והצלחתי לתקשר איתם בערבית, גם היה שם ילד קטן, וככה הרגעתי אותו קצת במה שאני יודעת להגיד בערבית, אז היא שאלה אותי, את מדברת ערבית, מאיפה את? אז אמרתי לה, אני מישראל, ואז היא אמרה, אנחנו מסוריה, אבל דרוזים. ככה היא... כן, שגם זה מאוד אקטואלי בימים האלה. טוב, נו, רופאה, שחיינית, מדברת שפות, שמעי, נראה לי את מצרך דרוש לכל מי שנוסע לחוץ לארץ. פביאנה, עופר, תודה שדיברתם איתנו, והפנים היפות שלנו לגמרי. תודה לכם. תודה. תודה.